אנחנו כיחידת התנועה של אילת, משטרת התנועה הארצית באילת, נערכים לקראת החגים וגם בחג הזה בסוכות. אנחנו מתכוננים לתחילת חול המועד והקדמנו תרופה למכה. הכוונו כאשר אנחנו הפכנו את המחסום לחד סטרי עם שתי כניסות, ששתי הזרועות בעצם משמשות לכניסה לעיר אילת, ובכך אנחנו בעצם מונים את הפקקים האדירים. כל היוצאים מאילת נוסעים דרך ציר הנסיכה שמוכוונים מצומת ספחה מקורות לכיוון צפון.